היי לכולם, אני שניר ואתם נמצאים איתי ב-Code5, הפרויקט שלי שהמטרה שלו זה להנגיש את פייתון לכל מי שרוצה ללמוד תכנות. ואיזה שיעור יש לנו היום? היום אנחנו הולכים לדבר על הנושא שאני by far הכי אוהב בעולם, מתמטיקה. מתמטיקה היא פשוט מדהימה, באמת. נשים את זה רגע בצד שאני מאוד מתמטיקה. מתמטיקה היא פשוט בכל דבר, מספרים זה בכל דבר, אפשר להדגים ולהוכיח כל דבר באמצעות מספרים, וזה נושא פשוט מדהים, מדהים, מדהים. אני מציע לכל מי שעוד לא יתעמק במתמטיקה לעשות את זה, זה פשוט וואו. אבל היום אנחנו הולכים לדבר על פונקציות מאוד בסיסיות, אנחנו לא הולכים להיכנס לנושאים מורכבים או להוכחות מורכבות, אנחנו הולכים לדבר על פעולות מאוד בסיסיות, פעולות אריתמטיות, כפל, חילוק, חיבור וחיסור, די ומוד, זה פעולות מאוד בסיסיות מהספרייה מס. יאללה בואו נתחיל. אז בואו נתחיל עם הפעולות האריתמטיות הבסיסיות שמובנות בתוך פייתון וכולנו מכירים. חיבור, חיסור, כפל וחילוק. אז יש לי כאן שני משתנים, num1 ונum2, 10 ו3, ואני רוצה בעזרתם להדגים את הפעולות האריתמטיות. אז יש לי כאן חיבור, חיסור, כפל וחילוק, כמו שאנחנו מכירים אותם. אני רואה שהתוצאה תהיה בהתאם לפעולה. אני רוצה שנשים לב לפעולה של חילוק. כשאני עושה 10 לחלק ל3, כמובן שאני מקבל כאן 3 ושליש, וזה הגיוני. אבל כשאני עושה 10 לחלק ל2, אני רואה שהתוצאה שלי היא 5.0. כלומר, יש לי כאן עדיין מספר עשרוני, ואנחנו צריכים להדגיש את זה. הפעולה חילוק מחזירה תמיד תשובה עשרונית, גם אם התוצאה היא שלמה. וזה מאוד חשוב, אנחנו תכף נראה את זה בפעולה של פלורדיב. כרגע בואו פשוט נזכור שהתוצאה בחילוק היא תמיד תהיה עשרונית. הפעולה האחרונה שאני רואה כאן היא חזקה. בעצם אני רואה, התרגיל שלי כאן זה 10 בחזקת 3, ואני מקבל 1000, 10 כפול 10 כפול 10 נותן לי 1000. בואו נראה מה קורה כשאני רוצה לעדכן משתנה. מה זה אומר לעדכן משתנה? הערך שלו עכשיו נגיד הוא 10, אני רוצה לעדכן אותו ל-15, כלומר אני רוצה להוסיף לו 5. אני לא רוצה להדפיס את זה, אני לא רוצה לשמור את זה במקום אחר, אני רוצה לעדכן את אותו ערך של המשתנה. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אז לדוגמה, יש לנו כאן את num1 שהוא שווה ל-10, ואם אני אומר שנum1 שווה ל-num1 ועוד 5, מה שאני מצפה שיודפס לי בפרינט הזה, זה 15. ובואו נראה איך זה עובד. אז num1 בהתחלה היה 10, זה היה ההדפסה הראשונה שלי, ובהדפסה השנייה אני רואה שהוא כבר שווה 15, כלומר הערך שלו עודכן. אז האופציה הראשונה לעשות את זה היא להכריז על num1 שווה ל-num1 ועוד 5. האופציה השנייה לעשות את זה היא להשתמש באופרטור פלוס שווה. בעצם כשאני רושם פלוס שווה, אני אומר לפייתון, תעדכן את הערך של המשתנה ותוסיף לו 5. ולכן כשאני מריץ את זה עכשיו, אני מקבל בדיוק את אותו דבר. אז שוב, יש לנו שתי אופציות, המשתנה שווה למשתנה ועוד ערך מסוים, או המשתנה פלוס שווה ל5, מה שאומר תעדכן את המשתנה ב5, זה כמובן תופס לכל הפעולות האחרות, חיסור, כפל, חילוק וחזקה. הפעולות הבאות שאני הולך לדבר עליהן הן פעולות פלורדיב, מודולוס ואבסולוט, שלושתן פעולות מאוד מאוד חשובות ויש להן המון יישומים בתכנות, אבל בשביל לעשות את זה אני צריך להשתמש בדוגמה. אז בואו נספר סיפור על 3 חברים שהלכו לאכול פיצה, הם קנו 2 מגשים של 8 משולשים כל אחד, ובסך הכל היו להם 16 משולשי פיצה שהם היו צריכים לחלק ביניהם. אז יש לנו 3 חברים ו16 משולשים, כמובן שזה לא מתחלק באופן שווה, ולכן הם היו צריכים להתחיל לחלק את המשולשים ביניהם. כל אחד מהם לקח משולש בתורו, ובסופו של דבר כל אחד מהם היה עם 5 משולשים ביד. אחרי שכולם היו עם 5 משולשים ביד, הם ראו שנשאר להם עוד משולש אחד בצד. נשים לב שכשאני עושה חילוק, אני יכול להתייחס לחילוק שלי בכמה דרכים. אני יכול לרשום את התוצאה שלי בתור שבר עשרוני, בתור שבר פשוט, או שאני יכול לרשום אותה בתור שלם ושארית. מה שאותנו כרגע מעניין זה שלם ושארית. אז במקרה הזה של 16 משולשים שאני צריך לחלק ל3 חברים, קיבלתי את התוצאה 5, כל אחד קיבל 5 משולשים, ונשאר לי בסופו של דבר אחרי שעשיתי את החלוקה הזאת, משולש אחד. התוצאה הזו שקיבלנו 5 ו1, אלה שתי תוצאות שונות שאותן אנחנו צריכים להשיג באמצעות פעולות בפייתון. אנחנו רוצים לדעת מה מספר השלמים שיצאו לי בחלוקה וכמה שארית נשארה לי. כדי למצוא את מספר השלמים אני משתמש בפעולה שקוראים לה פלורדיב. פלורדיב בעצם מחזירה לי את מספר השלמים בחלוקה. כלומר, אם אני מריץ אותה אני רואה שמספר השלמים שלי עבור כל חלוקה של 3 מתוך 16 זה 5. אני יודע שאם אני לוקח את 5 ומכפיל אותו ב3 אני מקבל 15, ולכן אני יודע שחסר לי עוד 1 כדי להגיע ל-16 האלה. ואת האחד הזה אני מוצא באמצעות הפעולה השנייה שלי שהיא פעולת מודולו. פעולת מודולו מחזירה לי את השארית של החלוקה. אז אם אני מריץ את זה אני רואה ש16
פלור דיב של 3 נותן לי 5, ו-16 מודולו שמסומן על ידי אחוז 3 מחזיר לי 1. אם אני לוקח את שני אלה ביחד ומחבר אותם כתרגיל, 5 כפול 3 ועוד 1, אני מקבל 16, שזה בדיוק מספר השלמים שהתחלתי איתם בהתחלה. הפעולה פלור דיב מגיעה בין השאר כדי לתת מענה לתוצאה העשרונית שקיבלתי בחלוקה הרגילה. כשאני משתמש בפלור דיב, לעולמים התוצאה שלי תהיה אינטג'ר, וזה עוזר לי לפתור המון בעיות בקוד, כשאני צריך להשתמש במספרים שהם שלמים ולא במספרים עשרוניים. ולכן שתי אלה פעולות חשובות מאוד. בעזרת מודולוס אנחנו יכולים להוכיח בין השאר שמספר מתחלק במספר. אם מספר מתחלק במספר מסוים, השארית של החלוקה תהיה 0. ולכן אני יכול לדעת שהמספרים האלה הם מספרים שמתחלקים אחד בשני, וזה משהו שאפשר להשתמש בו ומשתמשים בו המון בהוכחות מתמטיות. בואו נסתכל על הפונקציה השלישית והאחרונה שיש לי שהיא מובנית בפייתון, היא הפונקציה אבסולוט. פונקציה אבסולוט בעצם לוקחת לי ערך מסוים, לא משנה אם הוא חיובי או שלילי, ומחזירה את הערך החיובי שלו. בשפה מתמטית אנחנו נגיד שהמושג אבסולוט בעצם מתאר את המרחק מראשית הצירים. כלומר, אם אני לוקח את הנקודה 2, המרחק שלה מ-0 הוא 2, ואם אני לוקח את מינוס 2, המרחק שלה מ-0 הוא גם 2, אמנם לצד השלילי, אבל 2. הפונקציה אבסולוט מקבלת ערך מסוים ומחזירה את הערך החיובי שלו, או את המרחק שלו מראשית הצירים, אם אנחנו מדברים בשפה מתמטית, וכשאני מריץ אותה, אני רואה שכשאני מריץ אותה על מינוס 10, אני מקבל את התשובה 10. הפונקציות האחרונות שאני הולך לדבר עליהן, הן מתוך הספרייה מת. הספרייה הזאת מכילה המון פעולות מתמטיות, ואני ממש מציע לכם להיכנס ולקרוא, יש שם מלא דברים מגניבים שאפשר לעשות. אני אוסיף לכם קישור בתיאור של הסרטון לדוקומנטיישן שלה, אתם פשוט חייבים להיכנס ולראות מה אפשר לעשות. אז הפונקציה הראשונה שאני רוצה לדבר עליה היא הפונקציה סיל, מתוך המילה סילינג, תקרה. בעצם כשאני משתמש בסיל אני מעגל את התוצאה שלי כלפי מעלה. לדוגמה, כשאני אשתמש בפונקציה סיל על 1.2, מה שאני אקבל בתשובה זה 2. תשובה השלמה הכי קרובה בעיגול כלפי מעלה. אותו דבר, רק הפוך, אנחנו נעשה עם הפונקציה פלור. פלור מביאה לי את התוצאה השלמה הנמוכה יותר, שקרובה למספר העשרוני שהעברתי. במקרה הזה פלור של 1.2 ייתן לי את הערך 1. והפעולה האחרונה שאני חושב שהיא חשובה מתוך הספרייה הזאת, היא הפעולה square root, או שורש ריבועי. בעצם מחזירה לי את השורש הריבועי של מספר, שלם או לא שלם שאני מעביר לה, וכשאני מריץ אותה לדוגמה עבור 16, אני מקבל את התוצאה 4.0, אני אשים לב שגם התוצאה הזו מגיעה בפלוט. תזכורת אחרונה לפני שאני מסיים, אם אני רוצה להעביר ערך עשרוני למספר שלם, בהנחה ואני יודע שהמספר העשרוני שלי הוא מספר שלם, ולא הולך להיעלם לי ממנו חלק, אני יכול להשתמש בפקודה int, לדוגמה, int, סוגריים, ובפנים אני אשים את התוצאה של השורש הריבועי של 16, וכשאני אריץ את זה עכשיו, אני מקבל 4, מספר שלם, אינטג'ר שאני יכול להשתמש בו בתוכנית שלי בחלקים אחרים. זו הייתה מתמטיקה. אני מציע לכולם לעשות חזרה, אני אוסיף לכם דף עם שאלות מתמטיות שכיף לפתור בפייתון, בתיאור של הסרטון, כולל תשובות. בשיעור הבא אנחנו מתחילים לדבר על לולאות ווייל, שהוא נושא מדהים בפני עצמו, אז שווה להמשיך לעקוב, אנחנו נתראה בשיעור הבא שלנו. תודה שהייתם איתי.